אני במיוחד התרשמתי ממפגש אחד שהיה לנו בשכונת התקווה. באנו בערב אחד בתחילת אוגוסט, וישבנו שם עם כמה עשרות אנשים מהמאהל של התקווה. עכשיו, המאהל של התקווה זה לא המאהל של רוטשילד. ברוטשילד באמת יש את הצעירים, בגדול, כן, מהמעמד הבינוני, שהם יוצאים באופוזיציה לשיטה, והם מחפשים איזה דרך אחרת לארגן את הכלכלה והחברה. התקווה זה שכונה שהיא הרבה יותר ענייה, יותר מזרחית, זה גם כן מאוד בולט במחאה, ויש בה שאלה קשה מאוד של היחסים בין התושבים של השכונה ומהגרי עבודה מאפריקה, אריתראים, סודנים, אחרים. ואנחנו ישבנו איתם במשך ערב ארוך, כמה וכמה שעות עם אנשים שם, ואני מאוד התרשמתי, גם מהרגישות והידע והרצון של אנשים, בהחלט אפשר להגיד שזה מהשכבות היותר סובלות, היותר חלשות מוחלשות בחברה הישראלית, אנשים עם בעיות דיור, עם בעיות דיור קשות ועם בעיות פרנסה קשות. לא רוצים ללכת לבד ולא רוצים לדבר רק על הדרישות שלהם, רוצים להתחבר מצד אחד למעמד הבינוני ולתנועת המחאה החזקה, ומצד שני לפתור את הבעיות שלהם בשכונה מול העובדים הזרים למשל. ועושים את זה בשכל טוב, מדברים מאוד בצורה עמוקה וטובה. מאוד התרשמתי מהיכולת האנושית והאינטלקטואלית אפילו של אנשים מאוד מאוד פשוטים שחסרה להם השכלה פורמלית ושמבינים טוב מאוד את החיים כמו שהם וגם את הדברים שצריך לשנות בהם.